Fatima a fait un bébé, va, mais je suis routine. Il y a déjà un chien, ah voilà, ma carrière. סבא אוטו, כנס לאוטו כבר. נכנסו לכאן אנשים, בוא, בן, כנס לאוטו. נשבעת לך, נשבעת לך, אנשים רצים לפה. תיסע, פשוט, מהר, פשוט תיסע. לא, יש שם חדירת מחבלים! תעשה לך את זה. תעשה לך את זה.